רוצה לבוא אליי? לא יכול, לא יכול. רוצה לבוא אליי? לא יכול, לא יכול. רוצה לבוא אליי? לא יכול, לא, לא יכול. רוצה לבוא אליי? לא יכול, לא יכול. רוצה לבוא אליי? לא רוצה, לא רוצה, לא יכול. לא רוצה לבוא אליי? לא רוצה, לא רוצה, לא יכול. רוצה לבוא אליי? לא יכול. רוצה לבוא אליי? לא יכול. אני אביא לך בוגי ואתה תבוא אליי? לא. אז אולי אני אביא לך בוקי ואתה תבוא אליי? אתה אידיוט ממש לא נכון. רוצה לבוא אליי? אתה שרמפה פמפה, אני לא יכול. אתה רוצה לבוא אליי? לא ממש, לא ממש, לא ממש, לא יכול. מה קורה?